זה דירתנו הקטה, דירתנו הקטה. כרגע אכלנו וולונז, מטבח, מטבח, אכן, מיטתי, מוזיקה, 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 מוזיקה. מסתכלים על מפות. אור אוטומטי. רגע. כרגע הוא לובד. זה השירותים. קיו. יאללה. שירותים. אפילו יש רדיו בשירותים, תקבלו. נחבט אור. נמשיך. נערוץ לי. חדר שני אחר, תמימים שלי. ארון. ביג דיסקי. דיור דרינג. תפקים, מכנסיים, מהיל. שיטה שלי, שיטה מוזר.